שלום לכולן. בשני השיעורים הקודמים דיברנו על משל השמש, ונותרנו עם שאלה שנשארה פתוחה, ואני מקווה שהשיעור הזה אנחנו נענה עליה, בתשובת כמובן האדמו"ר הזקן. אבל אני רק רוצה להזכיר ממש בקצרה על מה דיברנו, שאמרנו שלהוויית החומר אין קיום בפני עצמה. העולם החומרי אינו אלא מערכת הנובעת מן העולם הרוחני. והדיבור האלוקי, כשם שהוא אינו חומר, גם אינו רוח, נכון? אמרנו שהקדוש ברוך הוא, אי אפשר להתייחס אליו כחומר כמובן, אבל גם לא כרוח. אז כשאנחנו אומרים בעצם שהרוחניות הייתה לפני החומריות, שהיא בשורש החומריות, היא מתייחסת רק אל החומרי בלבד. אבל כלפי דבר השם, חומריות ורוחניות, שניהם כאחד. זאת אומרת, שניהם גילויים חיצוניים בלבד. אוקיי? לומר לקדוש ברוך הוא שהוא רוחני, זה בדיוק כמו לומר עליו שהוא חומרי. חומר ורוח כאחד, הם צורות של התגלות, התלויות בכלי הראייה שלנו. כך כותב הרב שטיינזלץ. ובעצם הדימוי שהשתמש בו האדמו"ר הזה, יותר נכון משל, זה משל השמש. שדיברנו עליו בהרחבה, שבעצם אור השמש מאיר בכל מקום, חוץ מאשר על השמש עצמה. אבל אז נשאלה השאלה, אור השמש, אילו היה בשמש עצמה, לא היה נחשב שם, כי הוא היה בטל במציאות ממש. אז מדוע הנבראים כולם, שנמצאים תמיד במקורם, במקומו של הקדוש ברוך הוא, אינם בטלים במציאות? כי אמרנו שבניגוד למשל השמש, הקדוש ברוך הוא בעצם כבודו בכל מקום, נכון? ואז נשאלת השאלה, אם הוא לא מרוחק, אי אפשר לדבר על מרחק בינו לבין העולם, הוא גם טרנסצנדנטי וגם אימננטי, אז איך אפשר להגיד שאנחנו קיימים? למה אנחנו לא בטלים? אוקיי? השאלה אני מקווה שהיא מובנת. ובעצם את התשובה שלו האדמו"ר הזקן מבסס על הפסוק, כי שמש ומגן, השם אלוקים. זה מתהילים, פרק פ"ד, ודיברנו על כך שיש את שם הוויה, ויש את שם אלוקות, אלוקים. במשפט, כי שמש ומגן השם אלוקים, שמש מתייחסת להוויה, מגן מתייחס לאלוקים. וכותב האדמו"ר הזקן, פירוש מגן הוא נרתיק לשמש, להגן, שיוכלו הבריות לסובלו. וכותב על כך הרב, השמש שמאירה ומחממת את העולם, אינה מאירה בכל עוצמתה, כיוון שיש עליה מגן, מעטה ומסך מפריד, דוגמת האטמוספירה. המונע מן השמש להאיר יותר מדי. העולם אינו יכול לקבל הערה מרובה מדי, שהרי הערה כזאת תשרוף ותחלה אותו, אוקיי? זאת אומרת, גם כשאנחנו מתייחסים לשמש החומרית, יש איזשהו מגן בדמות האטמוספירה, שאלמלא היא הייתה אותה אטמוספירה, אז היה פה יותר מדי חם, ולא היינו מסוגלים לחיות בעולם הזה. אז מה זה המגן הזה, אם אנחנו חושבים על הקדוש ברוך הוא? אז על כך כותב האדמו"ר הזקן, שם הוויה, פירושו שמהווה את הכל מאין ליש. וכאן באמת, כמו בשיעור הקודם שהבאנו את הפסוק מאיוב, ככה יעשה איוב כל הימים, הסביר לנו האדמו"ר הזקן, שבעצם החיות הזאת נשפעת בכל רגע ממש. ככה יעשה איוב, זאת אומרת, באנגלית קוראים לזה present progressive, הוויה שהיא מתמשכת, הבריאה לא אירוע חד פעמי, פעולה שהייתה והסתיימה בשעתה, אלא פעולה שנמשכת והולכת כל זמן היות הבריאה. זאת אומרת, העולם והברואים מקבלים חיות חדשה בכל עת, למעשה הם נבראים מחדש בכל רגע ורגע. ודיברנו על כך שהקדוש ברוך הוא והספירות, 10 הספירות אם אתן זוכרות, הן בעצם מופעי ההתגלות שלו. הם אינם שני דברים נבדלים. אי אפשר להבדיל בין הספירות לבין הקדוש ברוך הוא. אלא הם מאוחדים איתו ובלתי ניתנים להשגה כמוהו עצמו.
אני חושבת שבאחד השיעורים אני אמרתי משהו שיכול להיות שישתמע שהספירות הן כן ניתנות להשגה, אבל לא, גם הספירות עצמם, כל מידה היא אינסופית בעצמה. אז פה אני מתקנת את עצמי, כן? למי שאולי לא הבינה אותי נכון. זאת אומרת, דיברנו על זה שזה לא כמו המידות של בן אדם, שהן נבדלות ממהותו העצמית וניתנות להשגה בנפרד לו. מידותיו של הקדוש ברוך הוא מאוחדות איתו, ואינן ניתנות להשגה נפרדת. אני זוכר שבאחד השיעורים, נדמה לי של בוני ירושלים ביוטיוב, הרב שטיינזלץ נתן דוגמה לגמל שלמה, לכנפיים של גמל שלמה, שזה נראה כמו לבוש כזאת, כמו גלימה, אבל בעצם זה חלק מהחרק עצמו, מהחרק עצמו, ובעצם הכוונה היא כאן שאתה לא יכול להבדיל בין הספירות לבין הקדוש ברוך הוא. זה נכון, זה אופן של התגלות, אבל עדיין זה קשר שלם שבלתי ניתן לחלוקה. כותב על זה הרב, באומרנו שהקדוש ברוך הוא מידותיו הם אחד, אין זה אומר שהקדוש ברוך הוא בעצמו זהה עם מידת החסד, אלא שהתגלותו בחסד היא קשר שלם, בלתי ניתן לחלוקה, עם מהותו בעצמה. מידת החסד אינה מבנה עצמאי הפועל ומופעל לעצמו, אלא אופן של גילוי שאין לו כל משמעות ללא ההוויה המתגלה בו. עכשיו זה נורא קשה לחשוב על זה, כי עוד פעם אנחנו רגילים לפירודים האלה, גם כשאנחנו מתבוננים עלינו, על התכונות שלנו, אבל כאמור יש הבדל גדול בין הגבולי לאינסוף, ועל כך כותב האדמו"ר הזקן, וכשם שאין ביכולת שום שכל נברא להשיג בוראו, כך אינו יכול להשיג מידותיו. כותב על זה הרב, מידותיו של הקדוש ברוך הוא הן אחד עם הקדוש ברוך הוא. הן גם אינסופיות ובלתי גבוליות כמוהו עצמו. ובין הגבולי גדול ככל שיהיה, ובין הבלתי גבולי, קיים פער מהותי אינסופי ובלתי ניתן לגישור. לא רק אדם מסוים, אלא כפי שמדגיש אדמו"ר הזקן, כל שכל נברא, בין של אדם, בין של מלאך, מהיותו נברא בעל גבול עומד בפער שאינו ניתן לגישור מול האינסוף. בשביל הנברא שהוא יש מאין, הבורא הוא עין, בלתי נתפס ובלתי מושג במידותיו, כמו בעצמותו. הדיבור והעיסוק שלנו במידותיו של הקדוש ברוך הוא, מה שאנחנו קוראים לו חסד, גבורה, תפארת, הוא בדרך השאלה בלבד. אנו עושים האנשה, כלומר, השלכה בלתי מדויקת ובלתי נכונה של הדברים אל תוך המימדים שלנו. בעוד שלגבי עצמותן של המידות, אין לנו אפילו מילים לדבר בהן. אתם יודעים, לפעמים יש חוויות לאדם שהוא חווה כל מיני דברים שלפעמים יכול, כשהוא מנסה לתאר את החוויה, הוא לא מצליח להביע אותה במילים. והוא יכול לומר לפעמים, תקשיבו, אני יודע מה עברתי, אבל אין לי מילים לתאר את זה. אוקיי? אז משהו דומה, כי יש משהו שהוא מעבר למילים. הפילוסוף ויטגנשטיין אמר שהמילים במובן מסוים מגבילות אותנו, כי אנחנו חושבים על ידי מילים. ואנחנו לא יכולים לתאר לנו מה זה נגיד חוויה שהיא מעבר למילים, אוקיי? אז על זה כותב באמת הרב, אין לנו אפילו מילים לדבר בהן. תמיד נשאר אותו פער עצום של הבדל בין הבורא והנברא, בין הגבולי ובין זה שהוא מעבר לכל גבול. עם זאת, הוא מסייג, על אף המגבלות וחוסר הדיוק, יש לעיסוקנו במידותיו של הקדוש ברוך הוא צד מסוים של היתר. שכן, אם ברצוננו לבנות התייחסות כלשהי, אין לנו ברירה שכן נעמוד בפני דילמה שאין לה פתרון. להשתמש במונחים שיש להם משמעות עבורנו כבני אדם, אבל בלתי מדויקים ובלתי נכונים מבחינת האמת השלמה, או אם ברצוננו לחפש מונחים מדויקים, להגיע למסקנה שאין לנו להשתמש בשום מונחים כלל. אוקיי? זאת אומרת,
או שאתה עוזב את זה לגמרי, כי אתה אומר זה בכלל לא בגבול תפיסתי, או שאתה אומר כן, אני מתייחס לזה, אבל אני יודע שזה לא ב100%, אני יודע שזה לא מושלם. ונותן פה הרב דוגמה מאוד יפה, המשל, עוד משל, הוא כותב, אם לתת לזה משל ומשל בלבד, אנו מבחינים בצבעים השונים בהתאם לאורכי הגל השונים של קרני האור. העין שלנו קולטת רק תחום מסוים של אורכי גל, ולכן היא אינה יכולה לראות את הצבעים שמעבר לאותו תחום. קרן אולטרה סגולית יכולה לראות את הצבעים, שהיא צבע מסוים, ויש נגיד יצורים, למשל דבורים, שאף יכולים לראות אותו, היא בשבילנו חושך גמור. ואם נרצה לתאר את הצבע הזה, אם ישאלו אותנו מה זה, מה אתה רואה בקרן אולטרה סגולית, אז לא יהיו לנו מילים. אנחנו נעמוד בפני הדילמה להשתמש במילים שיש להן משמעות לגבינו, מתוך מרווח הגוונים שאנו רואים, או אם ברצוננו להשתמש במונחים מדויקים, לא להשתמש במונחים כלל. אז זאת באמת דילמה. מכניס הרב את העניין האמוני, שהוא מאוד חשוב, והוא אומר, יתר על כן, אנו כבני אדם מאמינים, וזה אחד מיסודות האמונה היהודית, שהקדוש ברוך הוא רוצה בקשר איתנו. הוא רוצה בדיאלוג הזה עם האדם. אנו מאמינים שעל אף המגבלות הוא מוכן לסבול, כן, את חוסר הדיוק בשימוש של לשון שלנו. הרב מביא סיפור מאוד נחמד. הוא אומר שמסופר על אחד הצדיקים הגדולים, שפעם הפסיק בתפילה במקום שאין מפסיקים. שאלו אותו כיצד? אמר להם משל למלך גדול, שהיה עובר בעירו, ורק קבצן אחד מנגן בכינור. נגינתו של הקבצן מצא חן רב בעיני המלך, והזמין את הקבצן לארמונו שינגן לפניו בקביעות. ישב הקבצן לפני המלך וניגן, אך כיוון שהיה כינור ישן, היו המיתרים פוקעים מפעם לפעם, והקבצן היה מפסיק מנגינתו כדי לקשור את המיתרים ולכוון אותם מחדש. אמרו לו שרי המלך, מדוע אתה פוגע כך בכבודו של המלך? מפסיק במקום שאין מפסיקין, ומניח את המלך שימתין לך עד שתקשור את המיתרים. אמר להם אותו קבצן, אם היה המלך רוצה בנגינה של כנר מושלם, יש לו כנרים טובים ממני. אם הוא מבקש שאני אנגן לפניו, הוא בוודאי מביא בחשבונו את נגינתי הפגומה ואת כינורי הישן. כך אנו מאמינים, רוצה הקדוש ברוך הוא בתפילתנו ובהתייחסותנו אליו. אוקיי, אז אנחנו לא מלאכים עם, לא יודעת, IQ 6,000. לא יודעת מה ה-IQ של המלאכים, היה הרבה יותר חכמים מאיתנו. אבל כנראה שלא בזה הקדוש ברוך הוא מעוניין. הוא מעוניין בי, עם כל הפגמים שבי, ועם האינטליגנציה הממוצעת שלי. ובזה הוא רוצה, בעבודה שלי. הבלתי מדויקת, אולי הבלתי נכונה בהתייחסות, אבל הוא כותב על זה הרב, הוא רוצה בנו, ולכן הוא מוכן לקבל אותנו עם הפגמים והחסרונות, כיוון שלטוב מזה אין אנו יכולים להגיע. אוקיי. ועכשיו מתחיל האדמו"ר הזקן קצת באמת להביא אותנו לתשובה לשאלה, וכותב כך ממש אין ביכולתו להשיג מידת גבורתו של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, כותב על זה הרב, כמו שאין לנו משיגים את מידת הגדולה, שהיא כוח ההתפשטות והשפייה האינסופיים, אוקיי, החסד, כך ממש אין לנו משיגים את מידת הגבורה, שהיא כוח ההסתרה וההגבלה האינסופי. זאת אומרת, גם ההתפשטות היא אינסופית, אבל גם הצמצום וההגבלה הוא אינסופי. וכותב על זה הרב, הסתרת האינסוף נובעת גם היא מכוחו האינסופי של הקדוש ברוך הוא בעצמו, כיוון שרק האינסוף יכול להסתיר אינסוף. רק הוא לבדו יכול להסתיר את עצמו, ורק מידת הגבורה האלוקית יכולה להגביל את מידת הגדולה האלוקית. כותב על זה האדמו"ר הזקן, שהיא מידת הצמצום ומניעת התפשטות החיות. אז אומר על זה הרב, הגדולה והגבורה, או בלשון המקובלים, אם אנחנו מתייחסים לספירות, חסד וגבורה,
הן שתי מהויות נבדלות וקיצוניות העומדות זו מול זו. מידת הגדולה היא מידת הנתינה וההשפעה האלוקית, וכנגדה עומדת מידת הגבורה, שהיא מידת הצמצום וההסתר של האלוקי. הגדולה היא התנועה מן הפנים החוצה, הגבורה היא ההתכנסות. כותב האדמו"ר הזקן, כי אם בהסתר פנים, שהחיות מסתתר בגוף הנברא, וכאילו גוף הנברא הוא דבר בפני עצמו. ומסביר הרב, התפשטות החיות האלוקית אינה גלויה בעולם, אלא מסתתרת בתוכו. אין אנו רואים בעולם מופעים של האור האלוקי, אלא דברים שחיותם וקיומם הוא לכאורה משל עצמם. אנו רואים דברים שקיימים והולכים ועושים כביכול מה שהם רוצים, באופן עצמאי, ואיננו רואים את האלוקות המהווה אותם. תפיסת הקיים שלנו מתחילה מן הדברים ולא מן האור האלוקי שבתוכם. אנו תופסים את החומרי, את המוגבל, בתפיסת עולם ראשונית. זה לגבינו היש, הממשות, הבסיס לכל השגה נוספת. ואילו את הרוחנית, הבלתי מוגבל בגבולות החומר, אנו משיגים רק כהשגה משנית. משום כך כל הכרה ומחשבה מתחילה מן העולם, מן הקיום שנראה ממשי. הרב מסביר שהאדמו"ר הזקן היה אומר בדרך הלצה, כן? בדרך של הומור, שהטבע פירושו בו טובע הקדוש ברוך הוא. אנו רואים דברים וחפצים, אנו רואים עולם שיש בו סדר ואחידות, ואיננו רואים בעולם שום דבר של אלוקות. מבחינה מסוימת, כשיש התגלות אלוקית בעולם, אנו קוראים לזה נס. ואולם השאלה המהותית היא לא אם רואים נס או לא רואים, אם מאמינים או לא מאמינים, אלא כיצד ייתכן שאותה מציאות אלוקית לא תיראה תמיד ובכל. ועל זה כותב האדמו"ר הזקן, הן גבורותיו של הקדוש ברוך הוא, אשר כל יכול לצמצם החיות והרוחניות, הנשפע מרוח פיו ולהסתירו, שלא יבטל גוף הנברא במציאות. וזו בעצם התשובה, כותב על זה הרב. השאלה בסופו של הפרק הקודם הייתה, כיוון שהבורא שהוא מקור האור נמצא יחד עם הנברא, שהוא הערה בלבד ממנו, כיצד ייתכן שההערה אינה מתבטלת במקורה? תשובתו היא שהמאור עצמו, הקדוש ברוך הוא עצמו, כשהוא שופע עד אין קץ, כך הוא גם מסתיר מעלים עד אין תכלית. שכוח הבורא וכוח המסתיר, שניהם מידותיו של הקדוש ברוך הוא. כמו שכתוב, זה מדברי הימים, לך השם הגדולה והגבורה. שלך היא הגדולה היוצרת, שלך היא הגבורה המסתירה. עד כדי כך שהנברא אינו מרגיש יותר את מהות החיים עצמה, את הוויית הבורא המהווה אותו. כותב האדמו"ר הזקן, וזה אין בשכל שום נברא להשיג, מהות הצמצום וההסתר, ושיהיה אף על פי כן גוף הנברא נברא מאין ליש. ואומר על כך הרב, ההסתרה האלוקית שאינה יכולה להיות מושגת, יוצרת בתוך המציאות פרדוקס, בלתי ניתן להבנה, של הוויה, החיה מן האלוקי, ובתוך האלוקי, ואף על פי כן אינה חשה באלוקי, ואף יכולה לכפור במציאותו. אחד הדברים הראשונים שכל ילד לומד הוא שיש אני. האופן תלוי בתרבות ובחינוך שאדם מקבל, אבל מעבר לזה הדבר תלוי במהות האדם. תפיסת האני ביסודה אינה סטייה או רשעות של האדם, אלא היא במובן מסוים סודה של הבריאה. זאת אומרת, זה שאני מרגיש את עצמי כאני, זה לא כי אני רשע, אוקיי? זה משהו אינהרנטי בהוויה. זה הסוד של הבריאה. כותב הרב, גם אדם שהוא צדיק גמור מרגיש שהוא קיים. גם האיש שאומר, אני אוהב את השם בכל ליבי, אני מוסר את נפשי אל קדושת השם, עדיין יש לו אני שימסור את נפשו. הבעיה אינה רק אנושית. בעיית האני היא בעיית המלאכים, כפי שהיא בעיית האדם, אוקיי? זה לא רק בעיה שלנו, גם המלאכים סובלים מאותה בעיה. וכותב על זה הרב, ואולי ביתר סט, כי האדם יכול להיאבק בבעיה, בעוד המלאכים שאינם לומדים ואינם משתנים, נשארים כפי שהם. זאת אומרת, דיברנו על זה, שהאדם הוא היחיד בכל העולמות, שיש לו את יכולת הבחירה
הבחירה החופשית. אוקיי? למלאכים אין את זה. אז אין את ההשתנות, אין את הלמידה. יש משהו סטטי, ובזה יש משהו של דמיון עם החיות, כי גם החיות הן סטטיות. גם לזה וגם לזה אין בעצם את יכולת הבחירה. וכותב על זה הרב, הדברים אינם עניין לתיאוריה בלבד. ביטול האני הוא עיקר גדול בחיי הנפש ועניין מרכזי בעבודת השם. בדיחה מפורסמת מספרת על חסיד חב"ד שהולך בחושך, והזקיף שואל אותו מי שם? החסיד שבא מלא ונפעם משיעור של חסידות לא יכול לומר אני הולך, שהרי מה זאת אומרת אני? ולכן אמר ביטול הולך. שואל הזקיף, מי זה ביטול? אז חושב החסיד, מסתבר שהגוי הזה מבין שהביטול שלי עדיין איננו ביטול גמור. ולכן הוא עונה שום דבר לא הולך, אפילו ביטול לא הולך. וכותב פה הרב, הסיפור הזה הוא לא רק בדיחה, הוא מבטא תגובה אמיתית לבעיה. כי אנחנו לא יכולים להיפטר מהאני. אוקיי? אז אתה יכול ללכת לשמוע על שיעור חסידות מפעים, על עולמות וזה ועל הקדושה. אתה עדיין נשאר עם האני שלך. אוקיי? תפיסת העצמאות היא יסוד הקיום. היא נובעת מהסתרה האלוקית. כותב האדמו"ר הזקן, כמו שאין יכולת בשכל שום נברא, להשיג מהות הבריאה מאין ליש. אז על זה דיברנו כבר בפעמים הקודמות, שבאמת אני לא יכול להשיג את זה, כי זה לא בתוך העולם המושגים שלי בכלל. ועכשיו מובא קטע שמכאן ועד סוף הפרק בעצם אומר את אותם דברים שנאמרו בלשון מופשטת, בלשון מושגים קבליים. אז אנחנו נכנסים עכשיו שוב למושגים קבליים. שימו לב מה אומר האדמו"ר הזקן, בחינת הצמצום והסתר החיות נקרא בשם כלים, והחיות עצמו נקרא בשם אור. שכמו שהכלי מכסה על מה שבתוכו, כאן בחינת הצמצום מכסה ומסתיר האור והחיות השופע. אז אנחנו נסביר את זה ונבאר את זה בעזרת השם בשיעור הבא. אני רק רוצה לסכם. אז התחלנו בעצם מהשאלה, ודיברנו על הפסוק, שנייה בואו נחזור לפסוק הזה, כי שמש ומגן השם אלוקים, ודיברנו על שם הוויה שזה השמש, אבל יש את המגן שזה האלוקים, שבעצם במידותיו של הקדוש ברוך הוא, הן אחד עם הקדוש ברוך הוא, הן לא נבדלות ממנו, וכפי שהחסד הוא אין סוף, גם הצמצום וההסתר הוא אין סוף, ולנו כמובן מאוד מאוד קשה לתפוס את הדברים האלה, אבל בעצם הסוד של הבריאה, זה זה שאנחנו מסוגלים להרגיש את עצמנו כאני. וזה לא דבר רע, וזה לא רשעות, אבל זה פשוט סודה של הבריאה, כן? כן, לא סתם אמרתי אבל, כי כן יש פה עבודה של בן אדם ברגע שהוא מתבונן בדברים, ומעמיק בדברים, בכוח השכל, כן לעשות את העבודה של ביטול לעצמי, שזה עוד פעם, אתה לא מוחק את האישיות שלך, אבל אתה מבין שכל כולך מקושר למשהו, כן? ומה הרצון של הקדוש ברוך הוא ממני? מה הוא רוצה ממני שאני אעשה בעולם הזה? ואז כל החיים שלך מקבלים תפנית וגוון אחר. אז תודה רבה שהאזנתם. נשתמע בפרקים הבאים. להתראות. החושך להצליח לראות מעבר לאופק, להבין דבר מתוך דבר ולהרגיש שאפשר להגיע רחוק.